אקשן. שלום דור. שלום יניב. מה שלומך? ברוך השם, השתבח הסגר ליד. איזה כיף. אהבתי. דור, אנחנו נשבים פה בחוץ. קודם כל, אווירה מדהימה. שקיעה על החופה. נכון. תכף, אותו תורי. לקחת אותי היום לחופה, נראה לי אתה רוצה לקחת אותי לאישה אגב. עוד לא. האמת היא, אני נשוי ומאושר. גם אני. אז מה בעצם, למה אנחנו פה בחופה? אנחנו יושבים תחת, ליד החופה, לא תחת החופה, במתחם של האולפני המיוחדים, שהוא בעצם מתחם יפהפה, מתחם שמתפרס על 3 דונם. חופה מוכנה כבר פה. מה עכשיו? מה עכשיו? זו שאלה מצוינת. אז היות, ואנחנו נמצאים בסגר, ולצערנו, אפילו פיקוד העורף לא יודע מה ההנחיות של הסגר הזה. היום עשינו שיחה, הם אפילו יודעים מה... בדיוק. מה באמת... שאלנו אותם, למען האמת, מה מותר, מה אסור, איך מותר להתחתן בתקופה הזאת, כי אתה יודע, כמו שדיברנו גם בפרק הקודם, זה שלמעשה, גם הרבנות תגיד ותעיד שחופות לא דוחים. לא דוחים. חתונות לא דוחים. אם קבענו תאריך להתחתן, צריך להתחתן בתאריך שנקבע. נכון. ולכן אנחנו מבולבלים, כמו כל הזוגות, ולכן יצרנו קשר עם פיקוד העורף, והחלנו לשמוע נציג שפשוט מגמגם ולא יודע מה לענות. ולכן הגענו לאיזושהי מסקנה והחלטה. אז זהו שהוא גמגם, הוא לא היה בכלל, אין לו שום תשובה, הוא חיפש ודפדף. אין לו, אין הנחיה ברורה. שום דבר גם לא רשום באתר שלהם. נכון. אין שום הנחיה כרגע ברורה שאומרת או מנחה אותנו איך להתחתן ומה מותר ומה אסור. בסגר. אנחנו מדברים על הסגר. רק על הסגר. צריך לציין שאנחנו מדברים על תקופת הסגר. וגם בסגר, שזה גם חשוב לציין לצופים שלנו, שכרגע ההנחיה היא שמותר התקהלות של 20 אנשים במקום פתוח. ועוד 10 אנשים במקום סגור. שזה כרגע ההנחיה, זה כרגע הדבר היחידי שמותר לעשות. אנחנו נמצאים כרגע במקום פתוח לצורך העניין, okay. תחת כיפת שמיים. ולכן מה שאנחנו החלטנו לעשות, למעשה, זה להציע לזוגות, לתת להם את המענה, את הצורך הזה להתחתן. זאת אומרת, לאלה שלא רוצים לדחות, בדיוק. לאלה שרוצים לעשות את החופה כאן ועכשיו, זאת אומרת, קבענו תאריך, סתם דוגמה, לשבוע לצורך העניין, וזה יצא עכשיו בתקופת הסגר. שיהיה להם בעצם מענה איפה להתחתן. חד משמעית. ולעשות את זה כמה שיותר טוב, איכותי, מקצועי, זבנג וגמר לו. נכון. זאת אומרת, אם כרגע מותר לנו 20 אנשים בהתקהלות בחוץ, וזה כרגע מה שההנחיה מאפשרת לנו, אז אנחנו יכולים לדאוג ש20 אנשים יגיעו לכאן, יש כאן חופה שכבר עומדת, קיימת, יוכלו להגיע לכאן, לקיים את החופה שעה, שעה וחצי, להזמין לכאן את הרב שצריך לקדש, הגברה שכבר יש לנו, וידג'יי שבעצם ינחה, נכון. ויוביל את כל האירוע. בדיוק. צילום וידאו שיהיה בעצם... נכון, וצילום סטילס. וצילום סטילס שינציח את כל נכון. הדבר היפה הזה והאותנטי הזה. בדיוק. יגיעו לכאן לזמן שנדרש, זאת אומרת שעה, שעתיים, מה שצריך, כמובן כדי לערוך את טקס החופה. זוגות שרוצים יכולים גם מה שנקרא לארגן איזשהו כיבוד קל ל-20 אנשים האלה, כן, שתייה שרוצה, קלה. מה שהוא רוצה, כן. בדיוק, מה שצריך. מי שרוצה שביא את מה שהוא רוצה. נכון. לקיים את הטקס, להתחתן, להוריד את האבן הזאת מהגב. לגמרי. ולאחר מכן, כמובן, כל זוג שירצה להמשיך בוא, ולעשות... גם הרבנות אומרת לא לדחות, זאת אומרת, זה לא נכון לדחות חופה. גם הרבנות, יניב, גם רבנים יגידו לך את וגם זה. וגם השכל הישר אומר לא לדחות, זאת אומרת, וגם לעשות, השכל הישר. לעשות, וכשהגיע הזמן לעשות את המסיבה, אז יש, אפשר בדיוק, את המסיבה. כשנוכל, כן. כשנוכל, כשאלילי הקורונה יעזרו לנו להתחתן ולהתקהל ולהזמין את המשפחה היותר רחוקה, את החברים, את המכרים. אף אחד לא יודע מתי זה יקרה, כן? אף אחד לא... בדיוק, אף אחד לכן, לא... אז לכן זה מחדד את זה בעצם, שבואו תעשו את החופה לפי מה שקבעתם. בדיוק. בתאריך שקבעתם. כי בסופו של דבר, יניב, אתה יודע, המסיבה, האירוע, כל הדבר שמסביב, זה הדבר הנלווה. נכון. אתה יודע, זה לא העיקר. נכון. העיקר זה... העיקר זה החופה. בדיוק. טקס חופה וקידושים, להעביר אותו בצורה... בשביל זה זה נועד. נכון. אוקיי, נועד. כל הדבר הזה נועד בשביל זה שזוג יתחתן ויקים בית בישראל. לגמרי. ואת זה הרבנות וכל הרבנים, ואפילו מומחה להתנהגות אנושית, וכל מי שבעצם מבין קצת ומעורה בפרטים, יגיד לך ש... חבר'ה, להתחתן לא דוחים. החלטתם נכון. להתחתן? בואו תתחתנו לבצע את הפעולה הזאת, לסיים את הפעולה, בדיוק. לא לעצור אותה, כי זה אחר כך גורם רק לנזקים. בדיוק. ונכון לכרגע, בזמן הסגר, אין הנחיה שמידע משהו אחר. מה גם, שגם אם הם לא יודע מה ירצו וינסו לעשות,
קשה לי מאוד להאמין שימנעו מזוגות להתחתן. לעשות החופה. לעשות את החופה. כי בסופו של דבר, אתה יודע, זה כמו שהם לא יכולים למנוע מתפילת שחרית להתקיים, או מתפילת מנחה להתקיים, או מתפילת ערבית. מותר ללכת להתפלל. בדיוק, מותר להתפלל, ומותר... בקפסולות. בקפסולות, אז גם זה בסופו של דבר להתחתן זה שהוא צורך קיומי, של חלק מהדת שלנו, הדת המאוד מבורכת שלנו, ולכן להתחתן עדיין מותר. אמנם בקונספט קצת שונה, קצת אחר, אבל צריך לבצע את החופה. לבצע את החופה ולעשות את זה, בסופו של דבר לעבור את זה. אנחנו באמת, כפי שאמרת, נמצאים במתחם מדהים, של שלושה דונמים של משק, חוות סוסים, הם לא יכולים לראות את זה הצופים שלנו, יש לנו כאן חוות סוסים מטורפת, וחופה שכבר עומדת וקיימת. מוכנה? מוכנה כבר, עם שביל אפילו. בדיוק, רק לבוא וקצת לעצב ונגיעות קטנות. אם צריך בכלל. אם צריך, נכון, ואפשר גם ככה, יש זוגות שגם התפשרו על זה, כי בסוף של מה זה 20 אנשים. בדיוק. אתה יודע, במצב הזה גם לוקחים 4 במבוקים. ועושים. ועושים, שמים 4 במבוקים, 4 אנשים מחזיקים ומתחתנים. אז אני חושב החופה פה נותנת מענה פנטסטי. אנחנו במצב חירום. אז זאת חופת חירום. לגמרי. זה המצב. לגמרי. אנחנו צריכים לסמן על זה וי ולהתקדם. ולעשות, כן. בדיוק. חד משמעית. ולכן צופים יקרים וזוגות יקרים, יש לכם כאן מקום מדהים, חופה מדהימה, אחלה של מיקום, מזג אוויר פנטסטי. שקיעה שנופלת בדיוק על החופה, כמו שאתם רואים עכשיו ככה יורדת לאטאט. בדיוק. אנחנו מרגישים את השקיעה בדיוק מאחורינו. אתם מוזמנים להגיע, להתחתן. לסיים עם הנטל הזה, אנחנו יודעים כמה זה נטל עבורכם, אנחנו יודעים מה אתם חווים בימים האלה. אנחנו גם רואים לזוגות שמגיעים לפני ואחרי, כמה זה מוריד מהם לחץ, כמה זה, אוף, טוב שעברנו את זה, אז תעברו את זה, תעשו, אל תקפיאו, אל תעצרו, תבצעו את החופה, ואחר כך ירחם השם. אלוהים גדול. בדיוק, אי אפשר לדעת מה יקרה, אנחנו לא יודעים מה קורה בעוד שבועיים, שלוש. כל עוד שאתם יכולים לעשות את החופה, לקיים ולסיים, תעשו. בדיוק. לקחת את המשפחה הקרובה, תעזבו רגע את המסיבה, את האישורי הגעה, את ההזמנות, את העיצוב, עזבו רגע את הדברים האלה בצד. בואו, תתחתנו, זה מה שאנחנו מציעים, זה מה שאנחנו ממליצים, להתחתן, לסיים עם זה, ואחר כך אלוהים גדול, וביום מן הימים שנוכל לערוך מסיבה גדולה ואירוע מפואר, כמו שאתם רוצים וכמו שאתם חולמים, וכמו שזה הגיוני ולגיטימי בסופו של דבר לעשות, כי זה אירוע משמח, אז יגיע גם השלב הזה ונוכל לעשות גם את זה. אגב, לא אמרת דרך אגב גדור, שאני חושב שבסופו של דבר, החופה פה בעצם, כל המקום פה הוא במתנה בעצם. לגמרי. הוא לגמרי. לגמרי, החופה במתנה, החופה, כל המקום פה, במתנה. רק תבואו ותתחתנו. יש לגמרי. לכם פה חופה במתנה, המתחם פה במתנה, לפי כמובן המגבלות שמותר, זה מוכן לכם כבר, התחתן, מותר לכם. יאללה, שיהיה בהצלחה. בשורות טובות.